כאן צדקי, סדנאות ידי זהב. היום אני רוצה ללמד איך עושים שרפרף. בסדר? נעשה ביחד שרפרף, את כל התהליך, מההתחלה עד הסוף, יצא לנו שרפרף יפה בסוף, נלמד איך עושים אותו. עכשיו, אני רוצה להגיד 4 דברים שקשורים בדבר הזה, מאוד בקצרה, נתחיל לעבוד. בסדר? אז הדבר הראשון זה, למה שרפרף? בינינו, ביושר, מי מאיתנו צריך שרפרף? אף אחד. אבל אני רוצה שנעשה שרפרף כי המבנה שבו נבנה אותו, הצורה שבה אני אחבר את הדברים, בעצם נותן לנו יכולת לפתח את זה לדברים אחרים. זאת אומרת, אפשר לעשות שולחן סלון בדיוק בתצורה הזאת, בגדלים אחרים, אבל על אותו מבנה. זה יכול להיות שידה ליד המיטה, וזה יכול להיות שולחן זולה בחוץ, כן? וכל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, שהמבנה שבו אני מתכוון להשתמש, צורת העבודה שלי, תוכל לשמש לכל מיני דברים אחרים. בסדר? אז זה דבר אחד שייתן לכם טוב.